טוב להודות לשם. איי, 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 אחים יקרים. מי שצריך להודות ולא מודה, הוא מפסיד. פעמים אדם מרוב ש... אפילו בצדקות. אני אתן לכם דוגמה. מה יותר קרוב אלינו מהסיפור של שביעי של פסח עצמו? שביעי של פסח עצמו. שאנחנו מדברים על קריאת ים סוף, ומדברים על, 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 על הודעה. הרי ידוע שסנחריב היה מלך גדול מאוד, רשע גדול, היה ענק, חזק מאוד, צבא גדול מאוד. והוא החליט לבוא על ירושלים. ולכבוש את כל ירושלים. הוא הביא איתו 180 אלף ראשי גייסות. רק שתבינו, 180 אלף ראשי גייסות זה 180 אלף גנרלים. עם 180 אלף גנרלים תעשו חשבון שכל גנרל שחרב צבא, אז זה מיליונים. ואם אתם רוצים לדעת כמה הם היו, אז הגמרא מספרת שכשסנחריב הגיע לירושלים, מתי זה היה? בערב פסח. הם הגיעו לירושלים. פסח, כידוע לכולם, זה בחודש ניסן. חודש ניסן זה בדיוק אחרי החורף. הירדן מלא על כל גדותיו. אה? איך הירדן עכשיו? מלא. כל גדותיו. אז לא היה בצורות כמו היום. כל גדותיו היה מלא הירדן. היום השנה השתבח שמו היה גם כן, ברוך השם, והירדן מלא, והכנרת מלאה כמעט עד אפס. הנה הוא מגיע, אומרת הגמרא עם סוסים. אומרת הגמרא, הסוסים הראשונים של סנחריב שעברו בירדן, המים הגיעו להם עד לאף. אתם שומעים? אחר כך, הטור הבא שהגיע של סוסים הגיע להם עד לסוף הרגליים. אחר כך, הסוסים הבאים, כבר זה הגיע להם לברכיים. והסוסים האחרונים שעברו העלו אבק מהירדן ברגליהם. זאת אומרת, מהכמות של הסוסים שעברו, הם גמרו את המים בירדן, שתבינו על מה מדובר. איזה כמות, אה? 180 אלף רק גנרלים. היי רבותיי, הם מגיעים לירושלים, הם מצפים לראות איזה עיר. וואי, בטח יראו שם איזה צבא כמו סין. מה הם רואים? עוד היום יבוא, כתוב בפסוק שם, ואני נופף ידו. סנחריב עומד ועושה ככה, נופף את היד שלו, אומר. מה זה פה? הוא מסתכל מעל החומה והוא רואה דוסים. חליפה, מגבעת. רצים ללב ירושלים, לבית המקדש, לעשות קורבן פסח. הוא מתחיל לצחוק. הוא אומר, תגיד לי, אני משוגע. מה זה, מה הבאתי לפה צבא כזה גדול? אני לבד מחסל פה את כולם. הוא שלח לחזקיה המלך, אז חזקיה הוא המלך, היה המלך של ירושלים. שלח לחזקיה המלך ואמר לו, אני פה, אני סנחריב, תראה, אני ממש מרחם על המצב שלכם. מה אתה רוצה, אני אשלח לכם סוסים, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים לרכב אפילו. אני אשלח לך סוסים שלכם מלתת לרכב עליהם. אותה הוא יורד למטה מעל החומה והוא מתחיל לצחוק. אומרים לעבדים, מה אתה צוחק? אני לא נורמלי, אני לא יודע בשביל מה באתי עם כולכם. חבל על הזמן, חבל על כל המשאבים שהשקענו מלא כסף כדי להגיע לפה. זה אוכל לכל החיילים, מי צריך את כל זה? לבד אני, עוד כמה חיילים מפרקים את כל העיר הזה. אני לא מבין מה הקטע הזה, מה העולם עשה רעש מהעיר הזאת. אמר להם, חבר'ה, אנחנו עייפים מהדרך, בואו נעשה על האש, נאכל טוב, נשען, בבוקר נקום, חסל אותם ונחזור חזרה. היה לו שם, רבותיי, יהודי אחד אצל סנחריב, יהודי משומד. יהודי שהתנצר, יהודי שהלך והמיר דתו. הוא היה עם סנחריב ביחד, קראו לו רב שקה. אומר לו רב שקה לסנחריב, תקשיב טוב, אני יהודי. נכון, הוא מספר לו נכון שהוא התנצר וכו', אבל הוא יהודי והוא יודע מה זה כוח של עם ישראל. אמר לו, אתה שומע את הרעש הזה? איזה רעש? זה היה ערב פסח שהם הגיעו. בערב פסח, רבותיי, מי שלא יודע, עם ישראל שוחטים את קורבן פסח ביחד עם השחיטה של קורבן פסח, היו שאומרים את ההלל בבית המקדש. אמר לו, אתה שומע את השירה הזאת של ההלל? שומע?
שעם ישראל שר הלל לקדוש ברוך הוא, תשמע לי אם אתה גבר ויש לך שכל, ורח! סלחירים לא יכול להשתגע, אומר, תגיד, אתה לא נורמלי, אני כועס על עצמי למבט עם כל כך הרבה חיילים, ואתה אומר לי לברוח. אני גם כל מה שיש לי פה לא מספיק, אומר לו, תאמין לי לא מספיק. עוד 100 פעמים מה שיש לך פה, ועוד מיליון פעם לא יספיק לך. הוא לא תראה, אני הבנתי, אתם מה משוגע, וגם אם תתנצרו 100,000 פעם לא יעזור לכם, אתה תלך ממני לפני שאני אהרוג אותך, משוגע. אמר לו, טוב, אתה תזכור שאני עזרתי אותך. אמר לו, זוכר, יאללה, לך. והיהודי הזה צדק. רבותיי סנחריב, עם כל החיילים שלו מוציאים בשר, מנקים מנגלים, נפנפים, אוכלים צלעות כבש, אוכלים סטייק אנטריגות, אוכלים פרגיות, אפילו כנפיים הם עשו על האש. סיימו לאכול, שתו יין, הלכו לישון. איי, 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 מה קרה באותו הלילה? ויעבור מלאך אדוני במחנה אשור, ויח במחנה אשור 180 אלף. רבותיי, מלאך השם עובר. מי זה מלאך השם? חז"ל אומרים שזה היה מלאך גבריאל. הקדוש ברוך הוא שלח אותו, אומר את הגמרא, לא במיוחד. במיוחד לבזבז על אלה, לא צריך. אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל המלאך, תראה, אתה התפקיד שלך לבשל את הפירות. שחושבים שפירות מבשלים לבד. יש ממונה, מלאך. כשאתה הולך בדרך לבשל את הפירות, בדרך, אתה רואה שם בירושלים, בחוץ, יש שם מחנה אשור, מלא בררה. תעשה טובה, תצא אותם. תצא אותם! אמר לקדוש ברוך הוא, מלאך אין בעיה, ולא שואלה, שנייה אחת. ירד המלאך גבריאל, רבותיי, מספר את הגמרא שהוא הרג את כל מחנה אשור. איך? הגמרא אומרת כמה דעות. דעה אחת, חוות אותם בקרקע. דעה שנייה, עשה להם כף, כף של מלאך, פף, כולם מתו. דעה שלישית אומרת, רבותיי, נפח להם רוח וחותמיהם. מלאך עושה דבר כזה, רוח שערה עושה דברו. בדעה אחת אומרת שהוא פתח להם את האוזניים ונתן להם רשות לשמוע שירת מלאכי השרת, וכך הם מתו. אתם שומעים אחים יקרים? למה דווקא שירה של מלאכי השרת? להראות לכולם שהשירה של עם ישראל היא ממיתה. כן. שעם ישראל שר לקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה ממית את האויבים, העליונים והתחתונים. דעו לכם שהנגיף הזה שיש בעולם, רבותיי, זה לא סתם, זה מידת דין. זה כוחות בר מינן, כוחות דין שיש למעלה, מתוח בשמיים. בכוחנו על ידי שירה, על ידי הודעה, לבטל את זה. כן. זה הרג 180 אלף גנרלים.